חרדי בהחלט, עם מתאם האמבטיות, בעיקר הצביעה בהתזה, את זוכרת? אבל חובב הסרטונים ביוטיוב, יש לו עוד 9,500 סרטונים ביוטיוב. אריאל פוליש, כבר חוזרים. לא מזמן חברנו היקר, ניר זהב, העיר את תשומת ליבנו לסרטון מונומנטלי בהחלט, שיוצא נגד תופעה ישראלית מכוערת ובזויה. מדובר בשיפוצניק אריה פוליש, שיצא בסרטון אמיץ נגד התופעה של צביעה בהתזה. אני חזרתי 1,000 פעמים בכל הסרטונים שלי. אסור לצבוע בהתזה, ריבונו של עולם. תראו איך זה מתקלף. כמו נראה. זה נראה לכם הגיוני? בהתזה? התזה זה הדבר הכי גרוע בעולם. יותר גרוע מהמוות. כנראה אתם נהנים מזה. בהחלט סרטון שמחייב הסבר מעמיק. אריה פוליש, שלום. היי גיא, טוב לשמוע אותך, מה המצב? תשמע, מכל הדברים המרגיזים בענף השיפוצים, דווקא לצביעה בהתזה נתפלת. אני לא נתפלתי, אני פשוט סובל. כי אנשים מתקשרים אליי כל יום, אומרים לי, צבעתי את האמבטיה, ומתקלף. אני צריך אחריהם לתקן את הטעות שלהם. אבל סך הכל זה פרנסה שלך אגב, לא? וזה גם פרנסה צבא, אני מבין. לא, זה לא מעניין אותי העבודה, אני רוצה לעזור להם. אני רוצה שהם ישנו את השיטה. אני לא מחפש פה כסף. אצלי הכי חשוב זה האושר של הבן אדם. יש לי המון סרטונים אפרופו ביוטיוב, שאתה חייב להיכנס ולראות שאני מדריך אנשים איך לצבוע את האמבטיה. אז מה? אז תגיד לי שאתה לא רוצה פרנסה? אבל אתה באמת חושב שצביעה בהתזה זה יותר גרוע מהמוות? זה באמת השטן עלי אדמות כמו שאתה הגדרת את זה? תשמע, זה שטן עלי אדמות. אתה פשוט, קודם כל אני סובל כי אני צריך לבוא לקלף. אתה ראית בסרטון הראשון שלי איזה אבק היה, כל הפרצוף שלי אבק. הלקוח מאוד סובל, הכל מתקלף לו בפנים. כן, אתה אגב קיבלת בחזרה מלחמה מהאנשים שמתפרנסים מצביעה בהתזה וכועסים עליך למה אתה פוגע במטה לחמנו בעצם? כן, אני אגיד לך שכן, בוודאי. מה אתה משנה את השיטה? למה אתה העלית סרטונים ביוטיוב ומדריך אנשים לעשות את זה לבד? ואתה מלמד אנשים לצבוע אמבטיה ברולר לבד? הרי מה הקטע שהתזה? כל אחד חושב התזה, הוא צריך מכונה. כן. ואז לבד הוא לא יכול. פה אם אני נותן לבן אדם לגיטימציה שהוא יכול ביד לעשות את זה ברולר, אז הוא יכול בעצמו לקנות מאום סנטר את הצבע ולצבוע לבד, והוא לא צריך בעל מקצוע, והוא חוסך מאות שקלים. מה צריך לקרוא בשביל שאנשים יבינו בסופו של דבר את התורה, את מה שאתה מנסה להעביר להם? מה שאתה עושה זה דבר גדול. שאני עושה. מה שאני עושה גם דבר גדול. אני מעלה, יש לי 9,500 סרטונים ביוטיוב. כן, ראינו, זה טירוף באמת. אני כל יום מעלה, כל יום מעלה, אתה תיכנס לסרטונים שני, 9,600 סרטונים, מספר אחד בעולם, וכמות הסרטונים כבן אדם אחד. יפה. עם הזמן, אני מאמין שכולם יעבדו בשיטה של רולר. אוקיי, טוב שאתה נלחם בתופעות האלה, אריה, אנחנו... אני נלחם, ואני אנצח את המגה הזה, את הנגה הזה, ואני פשוט יוצא למאבק, כמו מאבק הקוטג' וכל מאבק שלנו במדינת ישראל. זה יותר חשוב מהקוטג', אריה. תודה רבה לך, יותר חשוב מהקוטג'. תודה, אריה. אחלה, תודה, גיא. ביי. סיוון, אני מקווה שלמדת. אני השתכנעתי לגמרי. כולנו. כן. תגיד, מה הדרך הכי טובה לעלות על טיסה? אחרי שראיתי את הסרטון הזה, אני משוכנעת בצניחה. בצניחה.